ואני רוצה לומר בוקר טוב לחבר הכנסת אמיר אוחנה, שמתמודד גם הוא ברשימת הליכוד לבחירות הקרובות. תכירי, בוקר טוב. אכן כן, בוקר אור. מה שלומך? ברוך השם, תודה. תגיד, בהמשך למה ששוחחתי עם אורבך, בהמשך למה שדיברתי, לא שמעת, לא היית צריך לשמוע גם, מר ליברמן אומר, עם 6 מנדטים, למה שאני לא יהיה ראש ממשלה? אמר את זה לפני יומיים, אצל רינה מצליח, רעיון לא רע, אפקה נחמד. אתה יכול להבטיח לי שהאירוע לא יאמן שקרה לנו בשנה האחרונה, שבו מפלגה עם 4.2 מנדטים עומדת בראש, המדינה הזאת לא יחזור. איך אני יכול להבטיח לך דבר? אני שואל האם הכנסת יש לה כוחות שיכולים למנוע את זה. איך אני יכול להבטיח דבר כזה כשהדבר הזה בדיוק קרה בניגוד לרצוננו? זאת אומרת, מה הכוח שלנו לעצור את זה כאשר חוברים להם רסיסי מפלגות מאידיאולוגיות שונות בתכלית, כשהדבר המשותף היחיד להם זה שנאה? ומחליטים לעשות את המעשה הזה. התשובה היא, זה בידו של הבוחר. רק הבוחר יכול להבטיח שזה לא יקרה, ולשיטתי הדרך לעשות זאת זה באמת להצביע למפלגות גדולות, מפלגות, אתה יודע, יש לי איזה חוסר אובייקטיביות בעניין הזה, לליכוד, כן? שהעומד בראש הליכוד הוכיח בעשור האחרון של שלטונו, שהוא יכול ומסוגל, בזכות היכולות שלו והמעמד הבינלאומי שלו, להביא את ישראל לשיאים חדשים, ואני מקווה שכך אכן הבוחר יעשה. השבוע האחרון היה בסימן מלחמות היהודים בתוך גוש הימין, או גוש נתניהו נקרא לו יותר נכון. כי יש גוש לא נתניהו וגוש נתניהו, זה ישראל התחלקה לשני גושים בלבד, באמת תופעה מטרידה מאוד. אבל התחילו מלחמות היהודים, סמוטריץ' ובן גביר עכשיו בקטטות. החרדים האשכנזים כנראה עומדים בפני פיצול בחזרה לאגודה ולדגל התורה. יכול להיות שהגוש בסכנה, ונמצא את עצמנו שוב בעוד אירוע של טקו כזה עם שברי מפלגות ושברי פנטזיות של כל מיני אנשים, 3-4 מנדטים. קודם כל אני חייב לחלוק על התזה שבפתח דבריך. יש אכן ימין ושמאל, ומי שהחליט להתנתק מהמחנה הלאומי ולחבור ליאיר גולן, תמר זנדברג, מנסור עבאס, הרשימה המשותפת, כי זו הדרך היחידה שלהם הרי להקים ממשלה כעת, איננו יכול להיקרא ימין. הוא חבר למחנה השמאל, מה לעשות? לכן יש ימין ושמאל, יש... אנחנו לא אומרים, אנחנו לא. אנחנו לא מחנה השנאה או החרמות או הנידויים. אנחנו, לנו יש השקפה, יש לנו דרך. נכון שיש ניואנסים בין המפלגות השונות במחנה הלאומי, אבל יש בגדול ציונות, יש אמונה בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, יש אמונה בדמוקרטיה הישראלית ולא בשלטון אוליגרכי של משפטנים. יש לנו על מה לבוא לבוחר ולהגיד לו אנחנו מבקשים את אמונך. מה יש למחנה השני? אנחנו לא ביבי. רק לא ביבי. אין שום דבר משותף נוסף בין כל החלקים המרכיבים את המחנה שקראת לו מחנה רק לא ביבי, אבל אני קורא לו מחנה השמאל. משום שאי אפשר להיקרא איש ימין ולהקים ממשלה יחד עם האדונים הללו שהכרתי את חלקם. אומר גדעון סער, שום דבר בעמדותי המדיניות לא השתנה, שום דבר בעמדותי החברתיות לא השתנה. אני פשוט אומר גדעון סער, אני מצטט אותו, אני לא מוכן לשבת בממשלה שעומד בראש האדם שכרגע מתנהל נגדו משפט. בחיים של איש ציבור, בוודאי אם הוא שר, ואפילו שר בכיר, מה שנמדד זה המעשים, לא הדיבורים. מה בתוכך, בתוך ראשך, יכול להיות שאתה לא יודע איפה אתה נמצא. אבל תראה מה אתה עושה בפועל. תראה למי אתה מאפשר להקים ממשלה, תראה למי אתה מזרים מיליארדים. אבל לפני 4 חודשים נתניהו ניהל איתו מסע ומתן, והוא כמעט נכנס לאיזה הרכב קואליציוני מסוים עם נתניהו. שמע, אין לנו 61 מנדטים לבדנו לליכוד. מעולם לא היו. אגב, אף מפלגה בתולדות מדינת ישראל לא קיבלה רוב, קרי 61 מנדטים. לכן מרכיבים קואליציות, והשאיפה שלנו היא להקים קואליציה לאומית, קואליציה ימנית, שתוכל להוביל את ישראל בצורה קוהרנטית, פחות או יותר. אז בוא נעבור רשימה. גנץ וסער, אופציה מבחינתך לקואליציה? לא. לא, הם לא במחנה הלאומי, ממש לא. לא, התשובה היא לא. אנחנו, השאיפה שלנו, זה להקים עם כל מה שהיום נקרא אופוזיציה, ובעזרת השם בקרוב מאוד יהיה קואליציה. אבל אם גנץ כבר ישבתם בעבר, וסער מן הסתם הוא סער, אז מה... שאלת אותי אם גנץ וסער הם מפלגה לאומית ימנית, התשובה היא לא. אני שואל, למשחק הקואליציוני הקרוב... אנחנו לא עוסקים בחרמות ונידויים. אנחנו לא עוסקים בחרמות. אז גנץ וסער לגיטימי? אנחנו לא עוסקים בחרמות ונידויים, והשאיפה שלנו, שי, אני אומר לך את זה, היא להקים קואליציה לאומית ימנית. אמן. עם כל מה שנקרא היום... ואם זאת, התסריט שזה לא יקרה, הוא תסריט לא דמיוני.
שנצטרך לייצר קואליציה, שהיא קואליציה מורכבת. כמו שאמרתי בפתח הדברים, זה בידו של הבוחר. ולכן אני שואל, היה ואנחנו נמצאים לפני תסריט, שבו צריכים לייצר עוד אחד מהמשחקי לגו הקואליציונים האלה. כן. שר וגנץ עבורך, הם פרטנרים לגיטימיים לישיבה בממשלה הזאת? לגיטימיים, אנחנו לא מחרימים. אוקיי. תבין, אנחנו לא מחרימים. רגע, העבודה לגיטימי? אבל, לא, לא, אני לא נכנס לזה. לא, כדי לייצר שלטון. אני לא נכנס לזה, כי זה היפותטי וזה תיאורטי, וזה, אוקיי. אני מקווה גם לא יקרום עור וגידים. אגב, העבודה, ועוד מעט תשאל אותי גם מרץ, למשל? אני אומר לך חד משמעית, אנחנו רוצים ומקווים שהבוחר ייתן בידינו את הכוח להקים קואליציה ימנית לאומית. והגורמים הללו, כולל גנץ ושר, אינם כאלה. אפשר שאלה? אשר, כן, בבקשה, אשר. יש לי שאלה. גם כשהיו בעבר אפשרויות להקים ממשלה לאומית, נתניהו גילה היסטוריה של תמיד טוב שיהיה לי איזושהי כנף שמאל בממשלה. ואני שואל דווקא... נקרא לזה מרכז. אני יכול... רגע, רגע, רגע. אבל זכין... חולק על התזה. לא, זה מה שהיה. תדגים. 2009. מה היה ב-2009? הייתה קואליציה ימנית? האיחוד הלאומי בחוץ. ב-2009 הייתה קואליציה ימנית לאומית? מי היו השותפים הלא לאומיים? אני מדבר על זה שהוא תמיד רוצה כנת שמאל. מי היו השותפים הלא לאומיים? אני רוצה ללכת לנובמבר הקרוב. בבקשה. לא 61, יש 62. ונתניהו מסתכל ורואה שבתוך הציונות הדתית, ועוד אני כבר לארג' סמוטריץ' הצליח במסע ומתן, הוא רואה שה-62 נשענים על שלושה של עוצמה יהודית בן גביר. אתה רואה את נתניהו מקים ממשלה לאומית, ולא קורא לאחד מהאגפי שמאל? חד משמעית, התשובה היא כן. בוא נשמע, כן. אוקיי. כן. כן? כן, התשובה היא כן, בוודאי שכן. אני מאוד חושש שלו. אני אמנם לא יכול לשמש כדובר של נתניהו, אבל אני אומר לך בשמי, ואני חושב שאני מייצג בעניין הזה את כל תנועת הליכוד, התשובה היא כן. זאת אומרת, ממשלה של 61, תרף משלב את אריאל ואת גיל וגם את ללי, ממשלה של 61-2, שבה בן גביר יהיה שר, וסמוטריץ' בן הסתם יהיה שר. לא אמרתי. אתה חושב שזה מדאיג אותי? אני לא, אני שואל, אם אתה אומר... זה לא מדאיג אותי לשנייה. זה החזון. אתה יודע מה מדאיג אותי? נו. אלטרנטיבה. מה היה אלטרנטיבה? אני לא. זה לא בן גביר וסמוטריץ', זה איימן עודה, עופר כסיף, זה סמי אבו שחאדה מבלד. ויאיר גולן עצמו, אגב. ויאיר גולן, אין להם שום תרחיש. אני מזמין את הצופים שלנו לדמיין ולנסות לצייר איזה תרחיש ריאלי, שבו הם מקימים ממשלה, בלי הגורמים הללו שעצמותיהם אמרתי כרגע. אין, לא קיים סרט. יכול להיות שהחרדים קורסים ומתפרקים וחוברים לגנץ. החרדים לא קורסים. יש וריאציות. שהם הוכיחו. גם בשנה האחרונה וגם לפני כן, בניסיונות להקים שלה... גפני מגמגם כבר כמה חודשים. אני מרשה לעצמי, לומר שגפני הוא פוליטיקאי חכם, ותיק, והוא כרגע בשלב המסע ומתן, נקרא לזה. להעלות את המחיר, להגיד, אנחנו לא בכיס שלכם. אבל כשבשעת האמת הוא יצטרך להחליט, אין לי ספק בכלל שהוא איתנו, כי הוא יודע שזה מה שהציבור שלו רוצה. אגב, הוא אומר את זה, יכול להיות שהוא עצמו לא איש ימין מאוד מובהק. הוא אומר את זה על עצמו. אבל הוא יודע מה הציבור שלו רוצה. לפני שבועיים... הציבור שלו איתנו במאה. אני שואל שאלה אחרונה, ואז אני נותן לגיל ולאריאל וללי לעזור לי. לפני שבועיים, חבר הכנסת יואב קיש אומר, אם היועצת משפטית לממשלה תאפשר להחליף עכשיו רמטכ"ל, אנחנו, אם וכאשר נגיע לכך, נחליף אותה. תגיד לי, זה רלוונטי בכלל? מי הזהות של היועץ המשפטי לממשלה? אני שואל, האם כאשר הממשלה תהיה בראשות נתניהו, אתה תתמוך או תרצה או תעודד או תקדם חילוף של יועץ משפטי לממשלה? היה לנו יועץ משפטי לממשלה עם זקן וכיפה מבית ביתרי, ליכודי. כולנו זוכרים איך זה נגמר. שהיה מזכיר ממשלה של נתניהו, שעבד לצידו, ויותר חשוב, שנפגע מהמערכת, הוא אמר, אתם תופרים תיקים. אביחי מנדלבליט אמר, אתם תופרים תיקים. כשהוא היה בצד הנפגע. זה שינה משהו? לא. לרעה אולי, כמו ממשלת השינוי, לרעה. הזהות לא רלוונטית, אתה יודע מה רלוונטי? המהות. כלומר, חוק יועמ"ש, בפעם הראשונה, מקום המדינה ועד היום... אתה רוצה להחליף אותה פרסונלית? מה שר מינה אותה? אני עונה לך. יש לנו פה אישה שהיא מינוי של שר, בלב ממשלת הימין, תנהל אותה בפועל, אתה מבין את זה. השאי שהרבה יותר חשוב מאשר זהות היועמ"ש, זה מהות היועמ"ש. כלומר, חוק שיקבע... מה עם סמכויותיו? מה גבולות הגזרה של היועמ"ש? אז תפעל לשינוי החקיקה? ובעיקר שי, ובעיקר שיקבע ברחל בתך הקטנה, שחוות דעתו איננה מחייבת את הממשלה, כי הוא יועץ. הוא יועץ ממונה על ידי הממשלה. תפעל לשינוי החוק? בוודאי, התשובה. מה, שר אמר שהוא יסדיר את החוק? אנחנו זוכים. שר רק דיבר על פיצול היועמ"ש, שזה אגב, אם תרצה, ניכנס לעומק, זה אולי ברשימת הדברים שצריך לעשות, הדבר האחרון. יש הרבה דברים שצריך לעשות קודם לגבי היועמ"ש, כמו שאמרתי כאן קודם.
לפני שאנחנו נוגעים בסוגיית הפיצול. אגב, יכול להיות שסוגיית הפיצול פחות רלוונטית, אם אתה קובע שחוות דעתו לא מחייבת את הממשלה. כי זה העיקר. הרי אתה מכיר את הקריקטורה של ארבעה חלקים מ-1948 ועד ימינו אנו. ב-1948 אתה רואה את ראש הממשלה, בן גוריון, הגדול, מורה ליועץ, הקטן, תייעץ. ואתה רואה את האבולוציה של היועץ, ובימינו אנו אתה רואה את היועץ יושב על כס מלכות עם כתר לראשו, ומורה לראש הממשלה הקטן, תצייתו. זה האירוע. הכל התהפך פה, הכל התהפך. זה האירוע. נציג מפלגת העבודה באולפן רוצה לשאול שאלה. מר ביילין. אתה דיברת קודם על ממשלה עם בלד ועם המשותפת, שזאת אלטרנטיבה לממשלה הנוראית והמסוכנת שעלולה לקום עם בן גביר כמובן, אבל דווקא שיתוף הפעולה... מה מפחיד אותך בבן גביר? מה מפחיד אותי בבן גביר? מה מפחיד אותך? שאני ראיתי אותו עם הסמל של הרכב של רבין. זאת אומרת לפני 30 שנה. זה אותו בן אדם שבסלון שלו עד לפני שנה שהוא הבין שהוא צריך להיבחר. תגיד לי, וסמי אבו שחאדה שחושב שישראל צריכה להיחרב פחות או יותר. לא צריך להיות, לא משותפת. אגב, אתה יודע, אני ראיתי את מחיאות הכפיים המשותפות של הליכוד ושל הרשימה המשותפת עם בלד בפנים, כששיתפתם פעולה והעברתם דברים בקדנציה האחרונה בכנסת. עבודה, נכון? בוא תצייר לי את התרחיש שבה קמה ממשלה עם מפלגת העבודה, יאיר לפיד אני מניח. צייר לי את התרחיש. גם עכשיו המשותפת... 40? המשותפת לא בממשלה. המשותפת לא בממשלה. רגע, עכשיו אין ממשלה. יש ממשלת מעבר. לא משנה, אנחנו מדברים על הממשלה. אחרי הבחירות. אחרי 1 בנובמבר. צייר לי את התרחיש, תראה לי. אין תרחיש כזה. גיל, מה השאלה? כי הזמן שלנו... אתה אמרת ש... אני לא חושש מבן גביר. אתה חושש מבן גביר. אני חושש, אני סופר חושש מבן גביר. אני ראיתי ב-95 למה זה הביא. אוי, באמת, גיל, נו. אני ראיתי שהטורים האלה... גיל, באמת. הביאו לקיצוניות נוראית. ותהיה ממשלת הסתה נוראית עם חס וחלילה. יחזור הליכוד בראשות... אני לא יכולה להתענות מעל הממשלה הקיימת. אני מוכרח לשאול אותך, באמת חסרת הקדים, לא חסרת הקדים, ההסתה נגד נתניהו בשנים האחרונות, לא מזכירה לך איזה הסתה מלפני כמה שנים? לא מזכירה לך בהיקף, בעוצמה, בשנאה, בווליום? זה הרי לא יאמן איזה הסתה יש פה נגד נתניהו. אני לא בעד שום הסתה, אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב... תקפת את הדגלים השחורים שהם אמרו צריך לזרוק בקבוק תבערה לבלפור, תקפת אותם? חד משמעית כן, גם באולפנים האלה, בזמן אמת, וגם נגד המילה לך. ישר כוח. דיברנו על הווליום של השיח ועל המקומות המסוכנים שהוא מגיע אליהם. אי אפשר להתכחש לכך שהצד השני, המחנה בלפור, ירד לתהומות מאוד מסוכנים, והלך לדימויים, גיליוטינו, חבלי תלייה. מה לא ראינו, גיל, דברים מפחידים. כן, אבל שם זה היה... יאמרו ליאיר נתניהו, חכה, יבוא יום שתהיה בלי הבטחה. שם היה מיעוט של אנשים... ולא קם איש מהמחנה... לא נכון. ואמר, חברים, מתוככם, ואמר, די. המחנה הוקיע את האנשים הקיצוניים שהיו שם, אבל הרוב לא היו קיצוניים. איזה? את סעדי בן שטרית אמרו שידליק משואה, זה נקרא הוקיע. סעדי בן שטרית צריך להדליק משואה ביום העצמאות. שמעתם את יאיר גולן, סגן שרת הכלכלה, גם בממשלה שאתה רוצה להיות פה? אנשים... זה נקרא להוקיע? האנשים הקיצוניים, כן. זה גם מחנה שלא אוהב את האנשים הקיצוניים האלה, נכון? תסכימו איתי. אבל מה שאני רציתי לשאול אותך מראש, אתה אמרת שהבוחר צריך לתת לכם את הרוב בשביל שתוכלו להקים ממשלה ימנית גדולה. הבוחר נותן לצד הימני, ואני כן שם את גדעון סער בימין, וכן שם את ימינה של בנט שלפני... 70 מנדטים. נכון, מי שלא נותן זה נתניהו. למה? מה זאת אומרת? כי נתניהו בעצם היותו שם... נתניהו אמר, אני מחרים את גדעון סער, אני מחרים את נפתלי בנט? נתניהו אמר את זה? חד משמעית, נתניהו לא נותן לממשלה ימנית גדולה של 70-80 מנדטים לשלוט. הפוך, מי שמחרים את נתניהו, ואתה עכשיו מאשים את נתניהו בזה שהוא מחרים אותם, זה הפוך, זה גדעון סער וזה נפתלי בנט בזמנו. אני מוכרח לסיים, הוצאתי אותך משפט סיום. אתה הולך לפריימריז, אני מקווה, לא רק מעריך, מקווה גם שתקבל מקום גבוה. איך הם מעודדים את הציבור לצאת להצביע? כי זה האתגר. לא רק הציבור הימני, כלל הציבור בישראל סובל מאיזושהי, אני לא יודע אם אפתיה, אבל איזשהו ייאוש מהמערכת. איך מעודדים את הציבור כולו לצאת ולהצביע? אני קונה, הלוואי, הלוואי, תפילתי, שהבחירות הקרובות יהיו בכל הארץ, ברעננה וב... 90% ההצבעה. 90% ההצבעה. אני גם איתך. הלוואי. אם זה יקרה, אגב, אני מאמין שם. ברור. אגב, אם זה קורה, הימין לוקח... זה החדשות, לא, זה חדשות טובות לדמוקרטיה ישראלית. הימין לוקח, אבל נתניהו לא ייתן לימין לשלוט. זה משהו אחר. בכל אופן, לשאלתך... זה שלא, כבר 4 פעמים נכנסה, אבל לא הצליח, לא סתם. משפט לאמיר, כן. לשאלתך.
קודם כל אנחנו צריכים לבוא עם רשימה, וזה אני אומר למתפקדי הליכוד שאפשר להתפאר בה. תודה. רשימה שאפשר להציג לציבור ולהגיד, תנו את אמונכם ברשימה הזאת. לאחר מכן, זה השלב של הבחירות המרכזיות, אנחנו נצטרך לעשות דברים שלא עשינו בעבר. אני מתכוון לעבוד ב-old school, בשיטות הישנות, ממש ראשי סניפים, שרי מאות, שרי עשרות, טלפונים. מיניבוס, מיניבוס. לאנשים שמכירים, לצאת עם מיניבוסים, עם כל... פחות ניו מדיה ודיגיטל, פחות ויותר שיטות של פעם להוציא אנשים לרחובות ולהצביע. זו הצהרה שלנו. אגב, אני לא מנסה לשכנע אנשי שמאל תצביעו ליכוד. אני חייב לצאת. חסר טעם בעיניי. אני מנסה לשכנע את אנשי הליכוד, בואו להצביע. אני חייב לצאת לפרסומות. את הבחירות האלה, מי שינצח, ינצח דרך המיניבוסים ודרך ההסעות ודרך הטרנזיטים. זה ברור כבר. וכדאי שהליכוד יבין את זה גם כן. קודם כל, ממש תודה שאתה יושב פה ומסכים לנהל גם שיחה עם עוד 3-4 אנשים. זה לא מובן מאליו. תמיד ג'נטלמן, תמיד רהוט, תמיד מעניין. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה יקירי. תודה. ובהצלחה לך בהמשך. אני מניח שעוד נפגש אותך בחודשים הקרובים.